הממשקים. שוב, אחד היתרונות המרכזיים של ניהול מרכזי של ענן כזה הוא שאפשר במקום ריכוזי אחד לנהל את הכל. יש לנו ממשקים לרמת המשווקים, ממשקים לרמת הלקוחות, ממשקים למנהלי הרשת, למחלקת החשבונאות, לשירות הלקוחות. יש כבר ממשקים שבנויים להכל, כל מה שאתם צריכים תבואו ותגידו קיים, ואם לא קיים נשמח לעשות לכם. אני מראה דוגמה של בעצם איזושהי תמונה של הדף הראשי, של הדף הראשי של ממשק הסוכנים. אני אכנס לממשק הסוכנים בלייב ונראה לכם איך הוא נראה. למעשה הממשק הזה זמין 24/7 לכולם כמובן בכל העולם, ומאפשר לכל בן אדם, אם זה סוכן, אם זה לקוח פרטי, להיכנס ולשנות את ההגדרות של הטלפוניה שלו בעצמו בצורה פשוטה וידידותית. ממשקי המשווקים שלנו בנויים בצורה היררכית, כך שאפשר בעצם לשים משווק ותת משווק ותת משווק, ובסופו של דבר להגיע גם ליוזרים, למשתמשי הקצה, לעובדים והעובדים שלכם או למתקשרים בקול סנטר וכדומה. יש לנו כאן בדף הראשי רשימה של הלקוחות, אתם רואים את הפרטים הכלליים, בואו נתחיל להריץ קצת קדימה ולהסתכל באמת איך אנחנו משנים קצת את ההגדרות של לקוח. אם עד היום זה היה להיכנס ל-CLI ולהיכנס לכל מיני מסכים שחורים ולא ברורים, לרשום סקריפטים, לבדוק כל מיני דברים, אני בממשק אינטרנטי פשוט נכנס, כל הממשקים שלנו וכל מה שאני מראה עכשיו הם white label. זאת אומרת שכל אחד מהחברות כאן יכול לשים את המותג שלו על גבי הממשק, והלקוחות לא ידעו מי זה בכלל שטרודל, מי זה voice center, מה זה קשור בכלל אליהם. אתם משווקים את המערכת כאילו שלכם כ-white label. מלבד ה-white label כמובן שיש לנו, כמו שאמרתי, היררכיה שונה. אם נסתכל עכשיו על היררכיית המשווק, נראה שהוא יכול ברמת הרשאות שלו לנהל כל מיני דברים אצל הלקוח. ניתן את הדוגמה הקלאסית, אולי אפילו הברורה מאליה, לבחור מספר טלפון. לקוח עכשיו רוצה עוד מספר טלפון, אני נכנס, אני לוחץ על כפתור אחד, ישר מופיע לי רשימת המדינות, ממנה אני רוצה לבחור את המספר, כמו שאתם רואים. אנחנו יודעים להביא מספרים מכל העולם, נכון? זה רלוונטי מאוד לעסקים שפונים לשוק הבינלאומי. שוב, אני יכול להראות לכם הדגמות של תא-קולי, הדגמות של מספרים. אני אעבור ככה כחבל על זמננו היקר. אני אתן עוד נגיעה קטנה בזה שאם כל סנטר עכשיו רוצה להוסיף שלוחה נוספת, כל מה שהוא צריך זה להגיע הנה, ללחוץ על כפתור ונוספה לו שלוחה, הוא מקבל את כל פרטי הסיב שלו ומשם. כולל, הוא יכול לראות את הסטטוס של הרישום של השלוחה, ובעצם זה לאנשים היותר טכניים. אפשר בעצם לעשות מוניטורינג ובקרה לגבי כל שלוחה ולדעת בדיוק באיזה סטטוסים. נעבור טיפה לממשק הלקוחות יותר, ונזכיר לכם שהיתרון הממשי לממשק הלקוחות זה לא רק ללקוחות עצמם, שאתם בתור אנשי מכירות ברור לכם שזה הרבה יותר סקסי וטוב להראות לעובד, ללקוח שלכם, ממשק בעברית ידידותי, שבעצם מציג לו את כל הדברים שהוא צריך לראות, בלי שבעצם אתם צריכים יום למחרת לפתח את זה במיוחד בשבילו. סליחה, רגע, הדברים קיימים. כמובן, בפרופיל שלכם, בשפה שלכם, אפשר את הממשקים האלה לעשות בכל שפה שהיא. לצורך העניין ניקח לקוח שרוצה להיכנס ולראות את פירוטי השיחות שלו. אז הוא פשוט נכנס למספרים שלי. סליחה, נכנס למעקב שימושים, פירוט שיחות. והוא בעצם רואה את כל רשימת השיחות שלו, מתי, מאיפה, ממי. כמובן שהוא רואה גם איזה שלוחה זה שהוא משתמש. לדוגמה, אני רואה פה שלוחות נייחות, ניידות, אני רואה פה את האייפד שלי, אני רואה פה כל מיני מכשירים שבעצם דרכם דיברתי, רואים את המקור, את היד, אפשר אפילו להציג כמה עלתה השיחה. דבר יותר מגניב הוא שאני יכול ללחוץ וגם להראות ולהשמיע את השיחה. אוקיי? מטעמי הסאונד, לא נשמיע עכשיו, אבל כמו שאתם רואים, לוחצים על כפתור ויש את ההקלטה, הכל נשמר על הענן, ללא הגבלה. למעשה אנחנו יכולים לשמור עשרות שנים אחורה הקלטות ובלחיצת כפתור להגיע אליהם. וכל זה ללא חומרה יהודית, ללא התקנה של שום דבר יהודי, הכל כסרוויס over the cloud. נעבור לטיפה הדגמות אחרות, למה אני רואה שמסתמנים לי ככה. אז דיברנו על הממשקי משווקים, דיברנו על הלקוחות. בואו נדבר טיפה על הוצאת דוחות. אני כן אחזור ואראה לכם כל מיני דברים, באמת ראיתי הרצאה יפה קודם, על כמה שהדוחות עוזרים לנהל את העסק. למעשה אנחנו יכולים להציג כל דוח שתוכלו להגדיר לוגית. לגבי כמות הזמן שאנשים דיברו, יש לנו לקוחות שמשלמים את המשכורת לעובדים שלהם מהדקה הראשונה שיצאה שיחה עד לדקה האחרונה שיצאה שיחה באותו יום. זה השעון עובדים שלהם. יש לנו לקוחות שמשתמשים בזה כדי להשוות ביצועים ולתת את הבונוס בסוף החודש. אנחנו יכולים לראות גרף שמשווה עכשיו לדוגמה כל סנטר ממוצע,
פריסה שבועית של כל אחד מהעובדים וכמה דקות שיחה היו לו, ולצורך העניין, זה שהבעלים של הקו הכתום הוא בהחלט הולך לקבל את הבונוס החודש והוא דיבר הכי הרבה. אתם יכולים לקחת את הממשקים האלה לכל הכיוונים, זה ברור. אפשר לעשות גרפים, עוגות, מה שתרצו. אני אראה לכם בקצרה גם את הטלפון פלאש, מה שדיברנו קודם. למעשה את הדבר הזה אפשר לשלב בכל חתימה באימייל של בן אדם, או בתור איזשהו לינק באתר אינטרנט. בכל מקום שאתה תגיע, בעצם אתה לוחץ על הלינק, והדבר הזה הופך להיות שלוחה. אין טעם עם הסאונד להראות עכשיו, אבל אני אשמח להזמין אתכם לפינה שלנו, להדגים את הדברים כמו שצריך. ובעצם יש לנו לכל חברה את הטלפון שלה על גבי הדפדפן. ככה, נחזור למצגת. בואו נדבר על יזימת שיחות ועל טיפה ממשוק למערכות מידע. ב-2009, בכנס הזה עצמו בארצות הברית, בוושינגטון DC, קיבלנו את הפרס על המוצר החדשני לשנת 2009, על זה שביססנו את מערכות הטלפוניה שלנו על גבי הענן. המשמעות אומרת שבעצם אין לנו באמת מגבלה לכמויות. מה שעשינו זה בעצם קיבלנו רשימה מכל המפלגות בישראל של מאות אלפי רשומות, סך הכל הגיע למעל 2.5 מיליון שיחות, והוצאנו אותם בזמן שלנו, שזה פחות משעתיים, ערב הבחירות. איך עשינו את זה? לא על ידי חיבור של עשרות DRM ותשתיות וחומרה, אלא ביססנו את זה על הענן של אמזון, ובשיתוף פעולה פורה עם הענן של אמזון, AWS, שגם מסתר קודם, בעצם אפשרנו להרים מערכת שאומרים לה, תקשיבי, יש לנו 2 מיליון שיחות להרים, אני צריך להרים את זה תוך שעה. המערכת אומרת, אוקיי, בוא נרים 100 שרתי וויס. הרימה 100 שרתי וויס. הודיעה למערכת תוך פחות מדקה שהיא באוויר. קיבלה את הרשימות, פירקה את כל 2 מיליון דקות האלה לכל בתי האב. מראש אני מתנצל לכם, ובנימין נתניהו מתקשר אליכם ערב הבחירות, זה אשמתנו. ובעצם כולכם קיבלתם את השיחה, והכל היה דרך אותה מערכת. תקציב החומרה של כל הפרויקט הזה הגיע ל$213.16. אבל לחסות את כל מדינת ישראל, הגענו לאלפי שיחות במקביל. דבר נוסף, בממשוק למערכות מידע, מלבד היכולת לזדום אינסוף שיחות בעצם, כמו שהבנתם, זה בעצם להוציא דוחות, זה דברים אלמנטריים, יש אותם בכל מערכת מידע. אצלנו הדברים כבר בנויים מראש. יש לנו מה שנקרא PDK, Phones Developer Kit. כל איש מערכות מידע מתחיל שיודע מה זה קריאת GET או קריאת POST, יודע להתחבר אלינו ולעשות את מה שהוא רוצה במערכת. כל לחיצת כפתור, כל אירוע טלפוני שקורה בשיחה יכול להיות מתורגם למערכת המידע. הכל אפשרי, הכל גמיש, הכל קיים כבר. רק תקדימו מה אתם צריכים, ואנחנו נכניס לכם את הלינק פנימה על המערכת שלכם. לגבי ניהול תסריטי השיחה, דוגמה יפה הייתה על האינפרסטרקצ'ר שקם על מנת לתת את המענה באמת לפיצה האט. אני רוצה להסביר שבעצם המענה שלנו על בסיס הענן קיים כבר היום גם ללקוח בעל שלוחה אחת. גם אם לקוח של שלוחה אחת, חברה של בן אדם אחד, רוצה לנתב את השיחות של הלקוחות, אוקיי, לצורך ההדגמה חברה של שני אנשים. לקוח מתקשר, הלקוח הזה צריך להיות מנותב לכאן או לכאן, אנחנו יודעים לעשות בדיקה מול מערכת המידע, לראות לאיזה סוכן שייך הלקוח הזה ולנתב אותו לסוכן המתאים, לסוכן האחרון שהוא דיבר איתו וכן הלאה. כמובן שיש אינטגרציה לאתרי אינטרנט, כמו שהראינו קודם בבאנר המתקשר קודם. לגבי אינטגרציה נוספת למערכות מידע, זה יכול להיות מאוד מאוד חשוב ויכול להיות נקודת מכשול במחירה של מערכת. אנחנו יודעים להתחבר לא רק ב-PDK, עליו דיברתי קודם, יש לנו פלאגינים קיימים לכל מערכות הניהול עסק הנפוצות, אם זה Outlook, אם זה Dynamics CRM של מייקרוסופט וכדומה. כמובן שאנחנו יודעים גם לעבוד באקסלים. יש מערכות ישנות, יש מזכירה, כל מה שהיא יודעת זה להוציא לאקסל, מה אני עושה עם האקסל הזה? לא הייתי תעני אותו הנה, ומכאן באה המערכת שלנו תדע להתנהל לפי האקסל הזה. כמובן שיש גם את ה-CRM שבא כחלק מהמרכזייה, ואפשר גם אותו לפתח. אז בעצם הכל אפשרי. אז איפה פה הקאץ'? אין קאץ', יש מודל עסקי מאוד מאוד פשוט. אנחנו פיתחנו טכנולוגיה, הטכנולוגיה הזאת יכולה לשמש בהרבה מובנים, להרבה גורמים, בכל הווליומים, קטנים וגדולים כאחד. המודל יכול להיות, ובדרך כלל הוא מבוסס על מחיר לשלוחה לחודש. בדומה להצעות אחרות שקיימות היום בשוק. בן אדם יכול להוסיף ולהוריד את השלוחות, ובעצם על פי זה, בצורה העונתית של העסק שלו, לחסוך בהוצאות הטלפוניה ולהתרחב ללא התחייבויות בעתיד, במידה והוא צריך. זה כולל את מחיר השיחה? כמובן שמחיר השיחה, כמו בכל מרכזייה, לא כלול. יש לנו חבילות שיודעות להכיל את מחיר השיחה בפנים, חבילות
אבל גם בזק לוקח ככה. סליחה? גם בזק לוקח. נכון, גם בזק לוקח ככה. תודה על החידוד. בזק לא נותן מעגלי המתנה. בזק לא נותן הקלטת שיחות. בזק לא נותן ממשוק למערכות מידע. בזק לא נותן לך עשרות פיצ'רים שאני יכול להמשיך לבנות סמארטפונים, ממשיקויות למערכות חיצוניות. נכון? אם מישהו רוצה את הפתרון הזול, הוא יכול להזמין בזק, הוא יכול להזמין גם קו בזק. הוא לא צריך סנטריקס, הוא לא צריך כלום. קו בזק רגיל, התחלתי עם זה. לפני 100 שנה, נתב הטלפוניה הרגיל, ידע להציב ולקבל שיחות, וכבר 15 שנה, פחות 20 שנה אפילו, שיש לנו תג עולי לכולם. שם שום דבר לא חדש.